בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מהאדמה, ויפח כפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית. איך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר עליך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. בין השמיים קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי בשני מחנות, הצילי נא